שלום לכל תלמידי Easy Way, אנחנו נפתור עכשיו שאלה מתוך בוחן חם מהתנור בנושא בעיות אותיות. בואו נתחיל. A, B, C ו-D הן אותיות המייצגות ספרות שונות מתוך הספרות 0 עד 9. נתון לנו התרגיל ושואלים אותנו מה זה C. אנחנו יודעים שבבעיות אותיות נוח לנו יותר לעבוד במעונך. בואו נעתיק את התרגיל במעונך. אנחנו יודעים שעל פי כלל עוגן אחד, כשמחברים סכום של מספרים, אם נוספת לנו ספרה נוספת, אז היא יכולה להיות אך ורק אחד. אם אנחנו לוקחים את שני המספרים הכי גדולים שלנו, אם אנחנו מחברים מספר דו-ספרתי ומספר חד-ספרתי, ויוצא לנו מספר תלת-ספרתי, הספרה חייבת להיות 9. אם אנחנו לוקחים 88 ומוסיפים 8, התוצאה שתהיה לנו היא 96. זאת אומרת, אפילו 8 לא מספיק, אנחנו חייבים לקחת את 9. ספרה 9 תיתן לנו את הסכום 108. זה הסכום שלנו כשלקחנו את הספרה הגדולה ביותר שמתאפשרת, ורק כך נוצר לנו מספר תלת ספרתי. תתן לנו... אם ככה אנחנו מסיקים שזה B, זה C וזה D. C שלנו, זה מה ששאלו עליו, הוא שווה 0, שוב המספר 4.